שלום חבר'ה, היום נלמד איך לכבות למישהו את המחשב. מוכנים? בואו נתחיל. אז עכשיו לא רושמים אפל, רגע, לא יודע. יותר נכון CMD, אוקיי? ככה, אני שולח אתכם למסך הזה, שורת פקודות. חכו שנייה, איתור חלון. כן. עד עכשיו, אתם רואים פה בהגדלה, רושמים פה, רואים SHUI. אני מקריאה לכם את זה כי יש טעות אחרונה שהיא לא מובנת, ואני רוצה, אם כבר, שתבינו את כל האותיות. זה מקרה שמישהו לא מבין. אז עכשיו, דאון, למי שלא יודע, ככה כותבים D-O-W ו-N. עכשיו רווח על מקש הרווח, אז את הצ'ופצ'יק הזה למעלה, ואז אתם רואים בלי רווח, בלי לעשות ככה, I, זה I, רואים הרבה I'ים, I קטנה, כי I גדולה זה יותר ככה וזה לא, זה לא יפעל. מה זה? שט דאון. רגע, בואו תראו, סליחה על הטעות הזאת, בואו תראו, שט דאון. אוקיי, ואז ככה, זה שולח אתכם לחלונית הזאת. רואים? ה-IP שאני אכתוב פה הוא של מישהו, לא יודעת, נכון, כן, נזכרתי, כן, זה של המחשב הקודם שלי, IP לא פועל, אבל באמת שה-IP היה פועל עם המחשב, היה פועל. עד עכשיו, הנה, ה-IP של המחשב הקודם, 1, 2, 9, 3, אם מישהו רוצה, ככה, זה ה-IP של מחשבי. השני, כן? בואו תראו, זה לא ייתן לכם. חיפוש, זה באמת, זה לוקח זמן, זה מתקדם יותר. כאן אתם יכולים לבחור את זה, set down, שזה לגמרי משהו שונה לחלוטין. זה כאילו גורם לך, כאן זה הפעלה מחדש, כאן זה חיבוי פשוט, כאן זה לגרום חיבוי לתמיד. אז עכשיו, אחרי שאני רוצה להראות לכם, אנחנו נעשה קצת דאון, במקום לעשות למחשב. זה נעשה לו 5 שניות. כן, 5 שניות. כאן מה אתם רוצים? כאן לא להעביר את זה. אני אומרת לכם לא להעביר את זה. כל שאר הדברים האלה יגרום לבאמת תקלה. וכאן מה אתה רוצה להגיד? בוא נראה. אתה בלי מוח אוקיי, נגיד, למרות שזה אני, אבל זה פעמים ואני בת. אז עכשיו בואו תראו את זה. אוקיי, רגע. המשיך. וככה אתם יכולים להמשיך עוד. אז רבותיי, בואו נגמור את ההקלטה ונסיים אותה בטוב. ולסיום, מי רוצה ומי לא. בואו נראה את הדבר הכי טוב לבינתיים, האוזניות.
אנחנו נראה את האוזניות שלי את כל ציוד הגיימינג שלי בפרק הבא. אז עכשיו בואו אני אראה לכם. אתם רואים, הנה עכבר הגיימינג שלי. ועכשיו, אחרי שראיתם את עכבר הגיימינג שלי, נסיים את הפרק. יאללה ביי.